בהמשך הפינה התיירותית מגיש אנדרי ציטרון. תייר ברומניה? היצע הספא, בריאות באמצעות מים, הפך למגוון יותר ויותר בשנים האחרונות, תוך שרומניה מצליחה להפוך ליעד אטרקטיבי לתיירים שמחפשים פינוק מוחלט של הגוף והנפש. עם עבירה שנועדה להרגיע את החושים באמצעות מוזיקה, ניחוחות, תפאורה ואור, מרכזי הספה ברומניה הם נווה אמיתי של שלווה, במקומות עירוניים או באמצע הטבע. היום אנו נגלה כמה מהטיפולים המבוקשים ביותר עם יואנה מריאן, מנהלת ומייסדת פורטל DespreSpa.ro, נשיאת איגוד הספא הרומני. אפשר להתחיל עם החוף, עם אפורי הצפון. אתר נופש מפורסם בטיפול בבוץ ובמי מלח מאגם טקרגיול. חוויתי שם חוויה יוצאת דופן בארבעה שלבים. השלב הראשון הוא עיסוי בבוץ, ולאחריו משחת בוץ ושכיבה בשמש. לאחר מכן טבילה בגיגית אישית עם מים שאובים ישירות מאגם טקרגיול ומחוממים מעט. השלב האחרון הוא טבילה בבריכת מי המלח של אגם טקרגיול. אם נתקדם קצת לכיוון ממאי הצפון, יש לנו כמה טקסי הרפייה, נוכל למצוא טקסי חמם יוצאים מן הכלל, ישנן בעצם שלוש וריאציות שונות של טקס החמם בכל מלון, ובנוסף, מגוון טיפולי פנים עם כל מיני מרכיבים מופלאים, אצות ימיות, תמצית ג'ינסנג, צמחי מרפא רבים, ויטמינים, והרבה מוצרים ומרכיבי אנטי-אייג'ינג, כולל לאור רגיש. מהחוף הרומני של הים השחור, יואנה מריאן מציעה לנו לעצור בברעילה, באתר הנופש, האגם המלוח. הוא הפך לאתר תיירות בעל עניין לאומי בשנת 2021, ויש לו היסטוריה של 140 שנה של טיפול במצבים רפואיים שונים. אגם המלח היה אתר הנופש הבלנערי השלישי ברומניה. נמצא שם השקעה חדשה, שנפתחה רק בשנה שעברה, שבה בתחום הספא יש לנו טיפולים וטקסי הרפאיה עם מותג מפורסם בינלאומי המבוסס על אצות. אך במרכז הבלנערי אפשר לעשות טיפולים גם ללא מרשם רפואי. גם כאן עשיתי טקס בן שלוש שלבים, שמתחיל בטבילה במי מלח מאגם המלח ובוץ. שימו לב, הבוץ מאגם המלח שונה מהבוץ של אגם טקיר גאול. לאחר מכן עשיתי עטיפת בוץ ועיסוי בוץ, אך יש להם גם טיפול מד פלאוטינג. מדובר בעטיפה בבוץ על מזרן ציפה יבשה. סשן בודד של 20 דקות של ציפה יבשה שווה ערך לשעתיים של שינה רגועה. זה עוזר לשפר את זרימת הדם כדי להקל על נדודי שינה. אם נוסיף לאפקטים הללו את ההשפעות של העטיפה בבוץ, התוצאה תהיה מרהיבה. נגיע כעת לבוקרשט, בירת רומניה. כאן ישנם פחות כסים בעלי איחוד רומני מאשר באזורים אחרים במדינה, לדבריה של יונה מריאן, מנהלת ומייסדת פורטל Desperespar.ro, נשיאת איגוד הספר הרומני. עם זאת יש לנו מרכזי ספא רבים המציעים מגוון רחב מאוד של טיפולי ריפוי, טיפולים בלינזיים, תאילנדיים, איורוודיים. יש לנו גם ספא בינלאומיים, עיסויים וטקסים יפניים, שיש להם גם מותג משלהם של מוצרי קוסמטיקה בינלאומיים המובילים. ממשיכים בנסיעה בכביש Dn1, מגיעים לאזור בלוטשט, שבו ישנו מתחם ענק עם מים טרמיים. לכל פעם שמגיעים לשם חווים חוויה אקזוטית נוספת. וזה אקזוטי בזכות הטיולים שהם מציעים לנו. מופעי אוף בסאונות, אך גם העיסויים. למעשה, בכל פעם אנו מגלים תרבויות אחרות. למי שלא יודע, מופעי אוף הם טקסים בסאונות. זוהי חוויה רב-חושית שבה החום מהסאונה והשמנים האתרים מגיעים אלינו, המשתתפים, דרך התנועות הקצביות שעושה ה מאסטר. הכל קורה כשברקע מוזיקה קצבית או פחות קצבית, תלוי בסיפור של כל Althagos. ועוד במחוז אילפוב, אך בסנגוב, מומלץ על טקס השינן הרפואי. אפילו לא ידעתי שלשינן רפואי יכולים להיות כל כך הרבה תכונות טיפוליות. הטקס מתחיל בקרצוף הגוף", ולאחריו, עטיפת הגוף עם דבש ותערובת השינן הרפואי. ובעודכם חמימים, אתם מקבלים עיסוי פנים ומסכת פנים. השלב האחרון הוא עיסוי עם שמן השינן הרפואי, אך המקום עצמו שבו זה קורה הוא כמו יעד ספה. יש להם מלון בוטיק, אך גם פרדס משלהם, שבו הם מגדלים ירקות, יש להם חוות פרות, גם לבשר וגם למוצרי חלב שהם מכינים בבית, וכל הקונספט, כל מה שהם מציעים, מתוכנן סביב בריאות האדם. בסיניה, יואנה מריאן בחנה לאחרונה טקס של טיפול ביין. זה מתחיל בפילינג גוף שנעשה בשמן זרעי ענבים, אליו מוסיפים מלח ועצות. לאחר מכן בא עיסוי גוף עם טוניק תמצית עצות ופוליפנולים של ענבים, שעוזרים לנקז את מערכת הלימפה. לאחר מכן מסכת גוף של עצות ותמצית ענבים, ובזמן שאתם יושבים בשמיכה הטרמית, אתם מקבלים עיסוי ראש, ולאחר מכן הקרם לעיסוי הגוף הסופי. מלבד זאת, בברשוב יש לנו מרכז ניקוי רעלים, כמו שלדעתי יש מעט מאוד בעולם, שבו עושים ניקוי רעלים בכל שלושת הרמות, גופנית, רגשית ונפשית. הטיפול מתחיל בכל בוקר עם הליכה על ההר, רק לאחר מכן חוזרים לעשות את טיפולי ניקוי הרעלים. יש לכם תפריט ניקוי רעלים ברור, אך בנוסף לתפריט ולטיפולים, שניתן לומר שהם גופניים, שמכוונים במיוחד לגוף, יש לכם גם שיעורי יוגה וטאי צ'י, שנועדו גם לאזן אתכם רגשית. ולניקוי רעלים נפשי, בנוסף לרגיעה ממנה אתם נהנים, אסור לכם להשתמש בטלפון, במחשב הנייד או בכל מכשיר אחר, בזמן שאתם במרכז שלהם במהלך טיפול. ובפרויאנה אברשוב, ממש לפני רבע שנה החדשה, הלכתי ועשיתי שני טקסי ספא עם אבנים יקרות שממש גרמו לי לזרוח, אחד לפנים ואחד גופני. מי שרוצה להראות טוב לפני מסיבה, מוזמן לפרויאנה אברשוב. למרות שיש להן מכנה משותף, יש הבדל בין תיירות בלנאו לתיירות ספא. במקרה של תיירות בלנאו, ההליכים מומלצים רק על ידי רופא ויש להקפיד עליהם כשהמטרה היא לרפא מחלה. במקרה של ספא, ממלאים שאלון בלבד לגבי מצב הבריאות כשמטרת ההליכים היא מניעת מחלות מסוימות ורווחה. חבילות ספא מתחילות משלושה לילות וכוללות לינה בחדר זוגי, ארוחת בוקר והליכי טיפול שונים. בהתאם למרכז ולטיפולים שנבחרים, המחיר יכול לנוע בין 350 ל-800 יורו לאדם.